ערב טוב. מה קורה? ברוך הנמצא. מעניין מאוד, מעניין מאוד. אם תרצה אחר כך, אחרי שאני... זה, כן, קצת נפתח את זה למקומות אחרים. אבל בואו נתחיל את התוכנית. ערב טוב, צופות וצופים. ערב טוב, הסיפור המרכזי. כן, הסיפור המרכזי. על מה אתה רוצה, מה מעיק? שמע, אני אגיד לך, אני לא יודע מעיק או לא מעיק, אבל בואו נעשה קצת סדר. אני שמעת אתמול את גדעון סער שאומר, אני לא, רק לא ביבי. הוא אמר את זה, בפירוש, אם ראש הממשלה שוב יקבל את המנדט, ראש הממשלה נתניהו שוב יקבל את המנדט להרכיב את הממשלה, אני ומפלגתי לא נהיה איתו, אנחנו אופוזיציה, לא איתו. וזה בעצם מה שנקרא, יצא המרצע מן השק ונתן לך את ההבנה הסופית מדוע גדעון סער החליט לעזוב את הליכוד. גדעון סער הבין שמאנשי נתניהו, מהמצביעים לנתניהו, שזה עד לבחירות האחרונות, כל גוש הימין, בלוק הימין הזה, רוב העם היהודי מצביע לנתניהו, וגדעון סער מבין שמשם הוא לא מקבל קולות בכלל. ולכן הוא עושה מעשה, אני רק לא ביבי, בואו ננסה לקחת מה שיש מהשמאל, ננסה לקחת מה שיש קצת מהכחול לבן, בנט, כל מיני כאלה קצת קולות. אגב, כל מי שאומר שלוקחים מבנט צריך לזכור שזה עוד לא לוקחים מבנט, בנט עוד לא קיבל. לא. זה לוקחים מבנט בסקרים, מהיכן שהוא לוקח. זאת אומרת, בינתיים זה רק סקרים שלוקחים, לא המציאות. אתה מכיר את זה שמשחקים, אני לא יודע, אסור לדבר, טקסס הולדם, כן. עוד לא קיבלת את הקלפים. בדיוק. אז כל הסקרים הללו, זה כאילו רגע לפני שהדילר נותן את הקלפים. לפני שנתניהו שולף את הקלף שלו, לא. צריך לומר. הכל כן. טוב יפה, תוקם גם מסגרת בשמאל, אנחנו נראה, אנחנו נהיה הרבה יותר חכמים, והסקרים יהיו הרבה יותר מדויקים, שנראה מה, איך הרשימות נראות. אבל למעשה, אראל, בואו רק נסכם את זה, שאני הבנתי סופית את שר, מבין, אין לי מה לחפש במפלגה הזאת, שהוא מאנשים המעצבים האלה, שמהם אני לא מקבל יותר שום דבר, מנדט שניים זה לא משחק בשביל מישהו שרוצה להגיע לצמרת, וגם הוא מחזיק את סקרי הפנים שהם עושים, שמראים שברקת, הבא בתור, בין הבאים בתור, גבוה ממנו, ולכן אין לו מה לעשות בליכוד, לדעתי. אני אמרתי את זה כבר ברגע הראשון. לא עוזבים מפלגה גדולה בשביל הרפתקה הקטנה. אריק שרון עשה את זה אחרי שהוא כבר היה ראש ממשלה. כשבן גוריון עזב את מפאי, הוא בסופו של דבר בבחירות של 65, קיבל רק 10 מנדטים. הוא גם היה אריק שרון. עם רפי, אני מדבר על בן גוריון. וגדעון סער, עם כל הכבוד, הוא לא אריק שרון ולא בן גוריון. אבל עכשיו למשהו בעיניי הרבה יותר משמעותי, אנחנו מדברים בעצם על האירוע האסטרטגי, משפטי במדינת ישראל, וזה משפטי נתניהו, שאני בפירוש חושב שזה סוג של משפטי דרייפוס מודרניים, וההגנה של נתניהו מקבלת חומרים חדשים בימים האחרונים, בית המשפט משחרר אותם, ביניהם דו שיח בין חוקר למעיד, בין חוקר משטרה לאוזי ארד, שבו מתברר באופן ודאי, אין לשוטרים שום חומר מוצק. מה שהם עושים, הם עושים פישינג, דייג. החוקר אומר לו, אנחנו צריכים לדעת האם ישנם דברים, שוב אני אומר שאתה נחשפת אליהם, גם אם אני לא צריך שאתה תביא לי את הראיה, כן? אבל דברים שאתה נחשפת אליהם, שמבחינתך יכול להיות שזה פלילי, או לא פלילי, או בעייתי, והיה ואנחנו נקבל את האישור, ונמצא לנכון שזה עושה, שצריך לקדוח פה ולחפור בו ממש ברזולוציות, אנחנו נעשה את זה. ואנחנו צריכים קודם כל לשמוע אם ישנם דברים שאתה נחשפת אליהם במהלך השנים. עכשיו, מי זה עוזי ארד? עוזי ארד זה בן אדם שהודח מתפקידו בגלל שהוא התברר שהוא הדליף, והוא מחזיק חשבון נגד ראש הממשלה, גם בסיפור הצוללות, גם על זה, עלילת הדם הזאת אפשר היה לדבר, אבל מפקד חיל הים שבר אותה סופית ביום שישי. מה אתה למד כאן? למה אני כל כך כועס? אתה יודע למה אני כועס? למה יוצא לי קצף מהפה? כי מה, הרי לא חיפשו פה אמת. לא חיפשו פה פשע, חיפשו פה ראש. הולכים לעוזי ארד, אויב, יריב של ראש הממשלה. אומרים לו, תן את כל מה שיש לך. אחר כך אנחנו נלבין את זה אצל היועמ"ש. אז מה אתם חיפשתם? עשיתם מסע צייד, מסע סזון. עכשיו, כשאתה נחשף לכל שאר הדברים שעולים מתוך הדברים של הפרקליטות, כולל העובדה שעכשיו הם מודים, אין טענה לסיקור אוהד, אלא ניסיון להטייה עבור פעילות ממשלתית, את ברור, מעל לכל ספק, אלו תיקים תפורים, זה ניסיון בוטה להפיכה משפטית רק בלי טנקים, וכל יום שעובר אנחנו נחשפים לעוד ולעוד מסמכים שמוכיחים את זה. בושה וחרפה, בושה וחרפה. ובניגוד לחוק צריך לומר, פעולות חקירה שבוצעו. אנחנו נדבר על זה מיד בתוך התוכנית, אבל אני ממש זוהם על זה. אתה זוהם, אז בוא תירגע בינתיים, כי תראה מה מצפה לנו הערב. בוא נראה. בוא נראה. הערב בסיפור המרכזי. פרקליטי נתניהו לבית המשפט, פעולות החקירה בתיקי ראש הממשלה נעשו בניגוד לחוק. ההתמודדות לתפקיד היועץ המשפטי של הכנסת, ועדת האיתור השיגה, רק מועמדים מהמגזר הציבורי.
החיסונים כבר כאן, פרופסור גרוטו בשיחה עם ערוץ 20, יוטלו הגבלות על מסרבי חיסון. על מי שלא יתחסן, יכול להיות שלא יוכל למצוא לחול, כי זה דרישה בינלאומית, לא רק של ישראל. המשך מעקב הסיפור המרכזי. צה"ל ממשיך ללמד נצרות בקורס עזרה ראשונה. וגם, האם המשרד לעניינים אסטרטגיים משתף פעולה עם ארגוני שמאל? הסיפור המרכזי מתחילים. ושוב, ערב טוב לצופות ולצופים, ערב טוב בועז. טוב, אראל. ערב טוב. תגיד, אתה מוכן להתחסן? מה זה מוכן? אני מזמין פה את המחסן אותי פה באולפן בשידור חי, אין בעיה. אז רק תגיד לי באותו יום שאני אהיה בחוץ, כי... שאתה תברח, כשאני רואה משהו כזה, אני... בצבא, שהיה צריך לתרום דם, רצתי לבונקר לשמור, אני התנדבתי במקום לתרום. אז... אבל אנחנו עכשיו עוברים אני מבין שראש הממשלה דיבר שהוא הולך להתחסן באופן ראשוני, אבל אנחנו קודם כל, לפני שהוא מתחסן, יש לנו קואליציה במשבר, ועל רקע המשבר בין הליכוד לכחול לבן, הנה דיווח של הלל ביטון רוזן על המתרחש בזירה הזו. אם לא יקרה דבר דרמטי, בלתי צפוי ביממה הבאה, ההצעה לפיזור הכנסת תעלה מחר בצהריים בקריאה ראשונה במליאה. הרכבת לקראת הבחירות תצא מהתחנה, ומלבד דיווחים על מגעים מאחורי הקלעים, נדמה שבדוושות הקטר אין בלמים. גנץ הפיץ לחברי כחול לבן בסוף השבוע כי אין מגעים בין המפלגה לבין הליכוד, ודרש שכל פנייה שהם מקבלים יפנו אליו. במקביל, גנץ באמצעות מנכ״ל משרדו פנה למזכיר הממשלה צחי ברוורמן בבקשה לאשר את מינויים של מנכ״ל משרד המשפטים ופרקליט המדינה. בקשה תמוהה לנוכח העובדה שלא צפוי רוב למינויים בממשלה, כל עוד אין הסכמה עם הליכוד והמפלגות החרדיות. על פי גורמים בכחול לבן, גנץ סופג לחצים גדולים מחברי הכנסת והשרים ברשימתו ללכת לבחירות. נודו ואשכנזי מבינים שהדבר לא נכון אסטרטגית כרגע. האם נתניהו יצליח לשכנע אותו לפעול בניגוד לרצונם? האם גנץ יגלה מנהיגות ויקבל החלטה להגיע שוב לפשרה? התשובות לשאלות הללו יהיו כבר בימים הקרובים. בימים הקרובים... ועוד מעט נשחק עם יעקב ברדוגו על העניין הזה בדיוק, אבל לפני זה, לפני שעה קלה, השר צחי הנגבי התראיין בתוכניתה של שר הבק, בהקשר להסדרת ההתיישבות הצעירה, בני גנץ שתמך, חזר בו. בוא נראה את הדברים. ערב טוב אראל, ערב טוב בועז, אז השר צחי הנגבי קודם כל מחריש שיש איזשהו מסע ומתן בין הליכוד לכחול לבן, הוא מדבר על כך שאין מגעים בין הצדדים למניעת הבחירות. שאלתי אותו לגבי הצד שגדעון סער עשה, גם אנחנו יודעים שצחי הנגבי עזב פעם את הליכוד, שאלתי אותו אם זה היה צעד חכם לעזוב את הליכוד, הוא אמר שהוא לא מודאג מזה, מכיוון שגדעון סער בעצם הולך לקחת קולות מהשמאל ולא מהימין, וגם התייחס להתיישבות הצעירה במילים חריפות מאוד כנגד בני גנץ. בוא נראה. והנה, מה קורה? ברגע האחרון, לאחר שלמעשה הסכמה הושגה והוצגה לשר הביטחון, כך הבנתי, אני לא הייתי בדיון הזה, אבל הוא שם וטו, לא הסכים להעביר את זה להחלטת הממשלה שהייתה השבוע אמורה לדון בנושא, ואנחנו לא נוותר, אנחנו נמשיך להיאבק על כך. טוב, פוליטיקה הוא עושה גנץ, צריך לומר כי הנדנד הזה של מפלגת רק לא ביבי, אתה יודע, בסופו של דבר, אתה לא יכול לשנות, אתה עוד ביתר ירושלים, אתה לא יכול מחר פתאום להודד מכבי חיפה. לא. זה לא עובר, והוא גם, זה, אתה יודע, אפשר לשחק אותה את המשחק, אני עכשיו בעד שהם ינצחו, אבל בסופו של דבר יוצא לו השמאל, החוצה, זה גנץ, אתה חושב שלא, זה פוליטיקה. תראה, זה פוליטיקה ופוליטיקה... אבל עדיין זו דעתו. כך פעל לאורך כל השנים, הוא היה בבארצת הזה. לגבי מה? לגבי ההסדרה של ההתיישבות הצעירה? כן. אני לא בטוח שהוא בעמדות של השמאל, שמאל אצלו. כן, אבל ראית את זה בריבונות, ראית את זה בענייני הריבונות, עוד לפני שהוא נבחר. אני חושב שאתה כל כך דעה, אני חושב שאתה מחמיא לו יותר מדי. אתה יודע מה? אתה יודע מה, שינית לי ברגע זה דעתי בעניין, אתה צודק. אני חושב שהוא די פרווה בנושאים. מריונטה. טוב, יש עוד נושא. כן, עוד נושא. היום, תשמע, בפעם הראשונה, אפשר לומר, אולי גם זה הפעם הראשונה, אבל כתב אישום נגד מפגין בבלפור, שגם עשית נגד השוטרים, גם תוקף פקח. בואו נראה את הכתבה של מוטי קסטל. הבוקר הגישה פרקליטות מחוז ירושלים כתב אישום נגד שלמה לקס, אחד ממפגיני השמאל בבלפור, על שתי עבירות של הפרעה לשוטר בעת מילוי תפקידו, וכן על תקיפה והכשלת עובד ציבור. במקרים המתוארים בכתב האישום עולה, כי במהלך ניסיון פינוי של מאהל לא חוקי שהוקם בגן העצמאות לפני כמה חודשים, חוות הנאשם בראשו של אחד הפקחים באמצעות שמשייה.
במקרה אחר, חודש לאחר מכן, במהלך הפגנה בבלפור, קרא לקס להפוך ולשבור את המחסומים המשטרתיים, אשר אכן נפרצו בהמשך, כאשר רעמון יוצא לצעדה בלתי חוקית. המקרה השלישי המתואר בכתב האישום מתאר התרחשות ממוצאי השבת בשבוע שעבר, כאשר לקס קורז למפגינים לשבת על הכביש ולא להישמע להוראות השוטרים. הציבור נענה לקריאתו והכביש נחסם לדקות ארוכות. זהו כתב האישום השלישי בלבד אותו מגישה המשטרה לאחרונה כנגד מפגינים, למרות שהמהומות בבלפור נמשכות כבר חודשים ארוכים וממררות בעיקר את חיי התושבים. רק אתמול עוקבה יציאתם של דיירים ברחוב משך שעה וחצי. איפה למודיעין? למודיעין? אין יציאה. זה הון כסף, אין לי כסף למונית למודיעין. כרגע אין יציאה עם הרכב. כעת נותר להמתין ולראות האם היחס השונה והיד הקשה אותה החליטה המשטרה לנקוט יביא סוף סוף את השקט המיוחל לרחובות הבירה. שקט מיוחל, מה היה קורה אגב אם זה איש ימין היה דופק שמשיה בהפגנה לסחרח? אנחנו יודעים מה היה ב-2005 בזמן ההפגנות, בזמן המחאה נגד ההתנתקות, אלפי עצורים, כולל נערות בנות 14, ילדות בנות 14, כולל התבטאויות חריפות מאוד של מי שמאוחר יותר הפך לשופט בית המשפט העליון מני מזוז, כולל טענה אולי להעמיד לדין ל-20 שנות מאסר, כולל שי ניצן שעמד בראש, בעצם ממש בראש היה משנה מיוחד ועסק בעניינים האלו יום יום. אין ספק שהמפגינים בבלפור מקבלים הנחת, הנחה ממוקדם, הנחת סלם. הנחת רק לא ביבי, תקרא לזה כך. תקרא לזה איך שאתה רוצה, ההתנהגות הזאת היא שערורייתית, הדברים שהם אומרים לשוטרים, ההתנהגות שלהם. תראה, אנחנו כבר מדברים על כמה מאות אנשים בשבתות האחרונות, שפשוט ממררים את חיי התושבים. שמשל, אני בעד מחא, ושמשיכו למחות, אבל שפסיקו להתבחיין, שפסיקו, הם מקבלים באמת יחס שמעולם אף מפגין בישראל קיבל. ההתנהגות שלהם דוחה, ולעומת זאת המשטרה, כנראה הפרקליטות, מאוד סובלנית כלפי. היום לקחת את תפקידי, באת עצבני היום. תראה, אחרי שאתה מסתכל, לא, אחרי שאתה מבין מה הפרקליטות והמשטרה עשו במדינת ישראל, אחרי שאתה מבין שסגלוביץ' היום יושב ביש עתיד, הוא זה ש... אבל אתה צריך להתעצבן על המנהיגים שלנו. אתה צריך להתעצבן על הימין ש-200 שנה לא עשה שום דבר. בשביל זה הגענו לשם. צריך להגיד את האמת, מי בשלטון? תראה, כשראש הממשלה עוסק במדיניות חוץ וביטחון, אני לא מדבר רק על ראש הממשלה. כשראש הממשלה מסכל הסכם גרעין היום ונורא, כשראש הממשלה בסופו של דבר מגיע, אתה יודע, אומרים, שופרות מה שופרות, בסופו של דבר יש את המציאות, מה שהשגנו. אני מסכים איתך, הייתה הזנחה של כל מה שקשור בפנים, זה לא רק... אז למרות הכל אלה ההישגים. למרות הכל אלו ההישגים וצריך לתקן, ובמערכת הבחירות הקרבה הבאה עלינו לטובה, אני מקווה בעזרת השם, על המוקד יהיו הדברים הללו, כי אם לא, אז באמת חבל על הזמן. הזכרת את ראש הממשלה שהערב הגיע למופע חנוכה לייב בערוץ 20, בואו נראה. ומי שחושש, תהיה לו האפשרות של לבחור שלא להתחסן? כן, אם הוא ירצה, אבל אני חושב שזה... הוא יפסיד. יהיה בשוליים. יהיה גם דרכון ירוק. אז אנשים יוכלו ללכת לתיאטרון, יוכלו ללכת לכל מיני אירועים. יש לך, התחסנת? אז הם יוכלו להתחסן. יש פיתויים, התחסנת, הרווחת. מרדוני, אתה מתכוון להתחסן? לא תצא מהארץ אם לא תתחסן. אני מודיע לך, אדוני ראש הממשלה, אל תפתח איתי חזית, לא סנקציות ולא בטיח. אני אחסן אותך. אני רואה מאחת, אני נהיה חולה מזה. אז תחשוב, אני אעשה לך כאילו סובלימציה, אתה יודע, אעשה לך היפנוזה. מה הבעיה לך לקבל? לא יקרה. אתה לא הולך לא? לא. אוקיי. אני משלם, נרשם, ובסוף לא מגיע. אוקיי. אמיתי לחלוטין. טוב. אוקיי, אני אתחסן ואתחסן בשמחה. ואפילו הראשון. מבחינתי אין לי שום חשש. אתה יודע. אבל לא לידי את הסיכם. אבל זו הזדמנות גם לאחל רפואה. אבל רק בדיוק, רק בדיוק. רק בריאות. טוב. גם אחת שומרון נכנס כבר לבידוד, אז זה מראה לאן אנחנו הולכים עם הסיפור הזה. גם אייל גולן. דוד ביטן, טוב. דוד ביטן, דוד ביטן. נאחל לו מכאן רפואה שלמה. לכולם, ואנחנו עכשיו נצא להפסקת פרסומות, ואחר כך נרגיז אתכם יותר. יש. הסיפור המרכזי, חזרנו, והסיפור בישראל, כמובן, בחירות, לא בחירות, פוליטיקה שמלווה אותנו כל הזמן. יעקב ברדוגו, ערב טוב. ערב מצוין, שלום לכם. חנוכה שמח. חנוכה שמח, וזה ערב טוב גם לשר שזרק את זה שהוא רק לא ביבי. אין סיכוי שישב איתו. תראה, אני לא יודע אם זה ערב טוב או לא ערב לא טוב לגדעון סער. אני יודע שגדעון סער בעצם אתמול, אריאל שרון, שהוא היה מזכיר שלו, אמר, בן אדם צריך להצטער על רעיון שהוא לא עשה. אני חושב שהוא צריך
להצטער על הרעיונות שהוא עשה אתמול, אבל אני חושב שבנימין נתניהו והליכוד מאוד צריכים לשמוח על הרעיון הזה, שבו בעצם גדעון סער חשף בעצם את המהות הכוללת שלו, לא אידיאולוגיה, לא ריבונות, לא משילות משפטית, אלא רק לא נתניהו. הוא מדבר על כך שהוא בעד מה שנקרא לאחד את העם, וכל כולו נטף אתמול שנאה. האמירה הזו, רק לא נתניהו, קנתה לו את המקום באולפנים, קנתה לו את האהדה של הקניבליזציה שהולכת עכשיו בשמאל. בעצם הוא מיצב את עצמו כשחקן על מלא מלא בגוש שבין כחול לבן ועד מרץ, והוא ייאבק עם ליברמן, עם לפיד, עם אנשי כחול לבן המפורקים על המנדטים. איך אומרים? יום לא טוב לגדעון סער, עם החלטה מאוד שגויה, אבל ככה זה כשאתה פועל מצנאה ולא מערכים ואידיאולוגיה. אבל זה לא מוקדם, אני טועה יחד איתך יעקב, האם לא מוקדמים מדי הסקרים? הרי סופו של דבר אנחנו יושבים, עדיין לא חולקו כל הקלפים, לא הסתדרו כל השחקנים במקומות שלהם, ברור שתהיה התארגנות משמאל, עוד אחת. לא חוגג, אני אומר לשיטתו, לשיטתם, לא מוקדם מדי החגיגת המנדטים הזו, אתה באמת רואה? תראה, אני מכיר את גדעון סער הרבה מאוד שנים, עוד מהתקופה שהוא היה סרצ'נסקי ופעלנו באגודת הסטודנטים. הקפיצה, הפזיזה קדימה, הייתה מסימני ההיכר שלו, והמחיר, אני להזכירך, כשנתניהו דיבר, רמז על פריימריז, הוא צעק, אני מוכן. זוכר? ואז כן. הוא קיבל ליטופים בכל האולפנים, כמו שהוא מקבל עכשיו, ואת התוצאה אנחנו זוכרים אותה. גם עכשיו גדעון סער קפץ קדימה, הוא ראה שבמשקפת או בטלסקופ הוא יוכל לראות כיסא של סער בממשלה של נתניהו, בממשלה של הליכוד, הוא ראה את מצבו המדרדר בסקרים הפנימיים בליכוד, והוא קפץ. עכשיו להגיד לך, אתה יודע הראל, אני אומר את זה פעם אחר פעם, ואני מציע שנקבע לנו את זה כמנטרה, לא להאמין לסקרים. אין מצב כזה ש600,000 ישראלים בעקבות נאום לא חריזמטי, לא חכם מדי, שינו את דעתם ברגע אחד במדינת ישראל, בגלל ש525 איש ענו לאיזה סקר אינטרנטי טלפוני. אין 600,000 איש כאלה. אני מזכיר לך את אבי גבאי עם 24 מנדטים, את הימין החדש של בנט ושקד עם 14 מנדטים, את אפילו ליברמן שדיבר על 15 מנדטים במועד ב', ואנחנו יודעים איך זה נגמר. כן. אם גדעון סער רוצה לדעת, סופרים במדרגות, התחושה שלי שהוא יראה את אחוז החסימה מלמטה ומלמעלה, אבל זה הפלוס מינוס, לא יותר. תגיד, ברדוגו, עד כמה שחקנים חדשים ישנים, שאשה ביטון, אייזנקוט, באמת ישנו את המפה של המצביעים? אני לא מדבר על הסקרים, אלא את המציאות. בוא קודם כל לא נשים בחבילה אחת את שאשא ביטון ואת הגנרל את אייזנקוט. שאשא ביטון היא בעצם תוצר של ברית ישנה, של כחלון. אני חושב שלא הייתה מפלגה שהזיקה לימין, שהזיקה לציבוריות הישראלית, כמו המפלגה של משה כחלון וסיעת כולנו, מהמשילות המשפטית ועבור בהליכים של תיק האוצר שניתן להם, עם הפקרות כמעט מוחלטת בעיניי, בעניינים כלכליים חברתיים, אבל הסי היה בכניסה שלהם לסיפור של המשילות המשפטית והעצירה של כל התהליכים. שאשא ביטון היא התוצר הזה של אותה מערכת, היא תהיה אצל גדעון סער, כי כחלון, כי המשפחה שלהם קרובה בצורה כזו או אחרת, וזה שם. לעומת זאת, גדי אייזנקוט הוא לא שחקן שובר שוויון, אבל הוא שחקן שאפשר להתייחס אליו. אז אני מכיר את החלק מהפרובלמטיות בימין, ועל הימין להזניח אותו. גדי אייזנקוט הוא שחקן שיכול להיות על הציל גם אצל נפתלי בנט, ותתפלו בעיניי גם בליכוד. אני מסכים. הליכוד, אני מסכים, הליכוד, יש מצב, אני בהחלט חושב שזה לא תסריט בלתי אפשרי, שבסופו של דבר גדי אייזנקוט תהיה בליכוד, אבל זה עוד מוקדם. פה הפעולה הראל צריכה להיות כל כולה של
בנימין נתניהו ושל הליכוד להביא את גדי איזנקוט לצד הזה כן. של המפה ולמפלגה הזו, והם יצאו נזכרים. הם יצאו נזכרים ממנה, כיוון שגדי איזנקוט הוא לא בא לקחת את המקום הראשון, ויש לו ערכים מוספים כן. גדולים, ואני גם מקביסט, כן. אתה יודע, אנחנו לפעמים קונים את השחקן מהצד השני, כן. יושיב אותו... כן, השאלה אם השחקן רוצה, אז זה יהיה מעניין. יעקב ברדוגו, זה... אנחנו... קח את זה, גדי איזנקוט מעדיף להיות בימין מאשר בשמאל, את זה אני מוכן להגיד. עורך דין, יעקב ברדוגו, ידידי, תודה רבה לך, פרשן הפוליטי, תודה רבה. ואם אנחנו עוברים לעניין משפטי, עכשיו לא מעורכי דין, לא עורך דין, שלום עורך דין יוסי פוקס, פרשננו המשפטי, היום מספר מסמכים יוצאים לאור, כמו בית המשפט מאפשר, בין היתר, בהקשר של משפטי נתניהו, בין היתר, את אותם מסמכים שהפרקליטות לא העבירה, כמו למשל החקירה של עוזי ארד, לשעבר ראש המל"ל. נכון. בעצם מה שקרה בסיפור הזה של עוזי ארד זה, שזה מעין אקדח מעשן שילמד על כל יתר החקירות. מדוע? משום שמתברר מהתמליל של החקירה, שלא היו שום חשדות. הם בעצם פנו לארד ואמרו לו, בוא תספר איזה משהו מפליל על ראש הממשלה נתניהו. אז א', זה בניגוד לחוק סדר הדין הפלילי. אבל מה הם למדו מזה, פרקליטי נתניהו? שאם החקירות נעשו ככה גם לגבי עדים אחרים, אז מעבר לבעייתיות בעדויות, זו גם יכולה להיות הסיבה שהפרקליטות מסתירה את האישורים של היועץ המשפטי לממשלה לפתיחה בחקירה פלילית. האישורים שלא קיימים. לא, רגע. משום שאם היא תמסור לבית המשפט את האישורים או את המועדים שלהם, יתברר שהחקירות נעשו לפני שאישרו אותם. ואז התוצרים שלהם, זה לא שייך להפריע את המועד. אבל אנחנו יודעים את זה, אנחנו יודעים שמרץ 2016 כבר יש תיק 2000, כי הוא רשום כתיק 2000. אז זה אומר שגם היה תיק 1000. ומנדלבליט בפגישה המזדמנת שלו עם דנה וייס מספר איך שמו לו חומרים על השולחן, מיני ובי. לכן אני מחדד נקודה משמעותית שהיא לא רק קשורה לדין הפלילי. אנחנו עוסקים בדרישה חוקתית של חוק יסוד הממשלה, שבלי אישור של היועץ המשפטי לממשלה, אי אפשר לפתוח בחקירה פלילית נגד ראש ממשלה, ואם נעשו חקירות לפני האישורים, התוצרים אי אפשר לעשות בהם שימוש. זה לא קשור לפרי העץ המורל בתוך המשפט הפלילי. זו דרישה חוקתית. ולכן הם בפלונטר. הם כרגע המשיכו עד עכשיו להסתיר את האישורים, אבל לא תהיה להם ברירה. משום שאם ימשיכו להסתיר את זה, זה ברמה שאפשר לבטל את כתבי האישום בתיק 2000 ובתיק 4000. אם כי בהיכרנו את מערכת המשפט ומערכת החוק הישראלית, הרי היא כל כולה מושקעת בה. הסיכוי שראש הממשלה, ואני אומר לך, מרבה הצער, יקבל משפט צדק במדינת ישראל. זה מתחבר לעצבים שלך. הלוואי שהיה אפשר להביא פה שופטים מחול. הלוואי, יש לנו, אבל מה שכן, יש לנו 9 מיליון מושבעים. הם רואים את בושתה, את קלונה, את ערוותה החשופה של הפרקליטות, יום יום, שעה שעה, והם רואים, והם לומדים, והם מבינים. ובסופו של דבר, מי שפוגע במערכת החוק, זה לא השופרות, זה לא המבקרים, זה אתם, הפקליטים, זה אלה שלא מדברים עכשיו. עוד דבר אחד, רק היום גם בית משפט, שוב, פעם אחר פעם, גם היום מחייב את המאשימה למסור עוד חומרי חקירה. אם כי לא את כולם. לא את כולם, אבל עוד דברים שהוסתרו תחת המטריה של תעודות כן. חיסיון, גם בעניין של אילן ישוע, גם בעניין של ניר חפץ, ואנחנו רואים שכל פעם הדברים לא נעשו כדין. נוסיף למרק הזה את ידידנו אלי ציפורי שנמצא באולפן תל אביב, והוא בכלל, הוא מוסיף לנו גם אלמנט פוליטי. לא רק שעוזי ארד, שפוטר על ידי ראש הממשלה בעקבות שנחשף שהוא הדליף, אלא מי הגורם שבעצם קורא לו ללכת להעיד נגד ראש הממשלה. כן, במהלך, קודם כל חנוכה שמח. חנוכה שמח, כן. במהלך העדות שלו שהוסתרה, צריך להדגיש את זה בהמשך לדברים של יוסי פוקס, העדות שלו של עוזי ארד, לא עדות אחת, הוסתרו מהפרקליטים עד לימים האחרונים, והם התקבלו אצל פרקליטי נתניהו רק בעקבות דרישת בית המשפט. עכשיו במהלך העדות אומר עוזי ארד, כן, מי שרצה שאני אבוא זה היה בעבר יואב סגלוביץ', אז ראש אגף החקירות והמודיעין במשטרה, כבר ב-2013, הוא לא בא, עוזי ארד, הוא אומר, הוא פחד מהדלפות. עכשיו, מה קורה ליואב סגלוביץ', מה גרם לו להזמין את
עוזי ירד כבר ב-2013, עוד שלא נולדו, לא תיק 1000, לא תיק 2000, ובוודאי שלא תיק 4000, בלי אישור של היועץ המשפטי לממשלה. ואני רוצה להזכיר, יואב סגלוביץ' הוא היום חבר כנסת במפלגת יש עתיד. יואב סגלוביץ' היה מעורב... פרשת הרפז. מאוד. מה זה פרשת הרפז? הוא למעשה, והוא יכול לתבוע אותי דיבה, שיבש חקירה, הוא הגיע יחד עם המפכ"ל, גבי אשכנזי, ערב פתיחת החקירה. אין לזה שום צורה אחרת. גם אם הם יגידו עד מחר שעוד לא נפתחה חקירה, למחרת נפתחה חקירה. ושוב כאן זו הנקודה של אחד. וגבי אשכנזי אומר את זה בחקירה שלו לשוטרים. יואב כבר התקן אותי. וכאן אחד מכסה על השני, ממנדלבליט ומטה, וכולם נגד נתניהו, גם ברמה הפוליטית. לא יאומן, וכולם מכירים את כולם. לא יאמן. נכון. זה פשוט שערוריה, זה פשוט... זה שערוריה אמיתית. עכשיו אני רוצה להדגיש כמה נקודות בהמשך לדברים של יוסי פוקס. הוא אומר שהפרקליטות מסתירה את אישורי היועץ הממשלתי לממשלה, היועץ הממשלתי לממשלה, לחקירת נתניהו בתיק 1000 ו-2000. היא מסתירה כי פשוט אין לה לדעתי את האישורים האלה. היא כבר אמרה שהאישורים האלה ניתנו בעל פה, וששאלו אותה, אוקיי, יש פרוטוקול רשמי על האישור בעל פה של מנדלבליט, אז היא אמרה, זה תרשומות פנימיות. כן. רבותיי, חברים, ההתנהלות שערורייתית של ליאת בן ארי, היא הפרקליטה המלווה. אלי, תן לי נעם מן הרגוע הרגוע הזה שלך, צריך קצת... זה נאמר שגם התפירה הייתה רשלנית. תודה רבה, אלי ציפורי. כמו שאמרנו, זה לא דיפ סטייט, זה דיפ שטייטל, הכל אצלהם זה עם ריח של הרינג וקוגל. טוב, ועכשיו אנחנו לנושא אחר, הוא גם קשור, כי הוא קשור לעובדה איך מתנהלים פה עניינים, איך מתנהלים פה מכרזים, ואנחנו מדברים על תפקיד היועץ המשפטי של הכנסת. יושב ראש הכנסת יריב לוין צפוי להודיע בימים הקרובים מי היועמ"ש הכנסת. ועדת האיתור נתנה רק 4 שמות, והיא נתנה רק 4 שמות של אנשים מהמגזר הציבורי, ונמצא, ולעונג, לארח כאן 2, גם את עורך דין עסקה בינה, תנועה למשילות ודמוקרטיה, ואיזה פלא, גם עורך דין גיא בוסי, שהוא המומחה למשפט חוקתי ציבורי. ומועמד. דיני מפלגות ואחד המועמדים. היה. עד לפני שבוע. שלום עורך דין בוסי. שלום ערב טוב, חנוכה שמח, מה שלומך? חנוכה שמח. כן, אתה פונה היום ליושב ראש הכנסת בדרישה שמה? לא, אני רוצה לדבר על העניין הזה, כמו שאמרת, של ועדות האיתור, שיש לנו שתי דוגמאות. אחת, ועדת האיתור שבחרה את פרקליט המדינה, שבחרה מועמד אחד בלבד, שהפכה מוועדת איתור לוועדת מינוי. והוועדה השנייה היא באמת הוועדה לבחירת היועץ המשפטי לכנסת. קודם כל צריך להבין את החטא הקדמון. יושב ראש הוועדת הבחירה ליועץ המשפטי לכנסת הוא שופט עליון, בדימוס. אין עוד מקרה שהרשות המחוקקת, היועץ המשפטי שלה, נבחר על ידי נציג מהרשות השופטת. הרי זה עירוב מין שאינו במינו, זה פגיעה חמורה בהפרדת הרשויות. יתרה מכך, אחד מהאנשים שנמצאים בוועדה זה נציג הדיקנים. אני שואל, האם הכנסת מתערבת בבחירת היועץ המשפטי של האוניברסיטה העברית? האם יש מקרה כזה? אכן, אני אומר, האנשים שנבחרו הם אנשים מעולים, באמת השיעור שבעיסה, אבל אין מחלוקת שכולם הגיעו מאותו מקום, מאותו מעמד. אותה אספסת. בדיוק, אני רוצה רגע להסביר. אספסת זה מילה שאתה בחרת. אני רוצה להסביר. אחד הטענות שנשמעו נגד מועמדים מהמגזר הפרטי, הייתה שהם נמצאים בניגוד עניינים, כי הם העניקו ייעוץ משפטי לכל חברי הכנסת. אותם מועמדים, לא רק שהעניקו ייעוץ משפטי לאותם חברי כנסת, הם נמצאים שם יום-יום. אחד מהם שהוא באמת אדם איכותי, גם היה מעורב בתיקי ראש הממשלה, ובחר באיך להגיש את כתב אישום. אז ברור שיש כאן ניגוד עניינים מובנה. אני לא מבין מדוע, שאם אתה מגיע ממגזר הפרטי, חזקה עליך, שאתה חרב להזכיר וגונף סוסים, ואם תגיע למגזר הציבורי, לא תוכל לעשות את ההפרדה הזאת ואת כל אותה אחריות. עכשיו, אני לא הצלחתי להבין מדוע עמדות מסוימות, כמו שהבאתי אותן בפני הוועדה, לא בא לידי ביטוי. למשל, הטענה שאין לי הבנה במשפט חוקתי. עכשיו, אני מדבר את זה על כל האנשים במגזר הפרטי. ולכן פניתי לממליצים לשאול מדוע אם הם דיברו איתם. והסתבר שלא דיברו עם אף אחד מהממליצים, לא שלי ולא של מועמדים אחרים. גם לא יודעים בכלל. עכשיו אני רוצה, לא, אני רוצה להסביר את הנקודה. לא, אתה בעצם אומר לי פה, מה שאני מבין, זה כבר היה קבוע. אני רוצה להסביר את הנקודה עוד שנייה. תחשבו ששבעה פוליטיקאים בוחרים את הגנן של הכנסת, את הגנן, ומביאים מכתבי המלצה, ולא פנו לאף אחד מכתבי המלצה. היה לי על הדעת, הרי הכל צעקה, הם חטאו לתפקידם, הם לא מילאו את תפקידם כמו שצריך. עכשיו אני אומר שוב, אלה שנבחרו הם איכותיים, באמת קצה החרב, אבל לא ייתכן שהמגזר הפרטי ממש הפך בוועדה הזאת למוקצה מחמת מאוס, ולו אחד מהמגזר הפרטי, אפילו איזה חצי הזה... אבל צריך איזה פנסיה תקציבית, אולי זה עושה עליהם רושם, שהוא חלק מהם, כן. התנועה למשילות ודמוקרטיה, הרי זה בדיוק מה שאנחנו רוצים. אנחנו רוצים יועצים, הלוואי גם ביועץ משפטי לממשלה מהמגזר הפרטי, והלוואי פרקליט מדינה מהמגזר הפרטי, אבל למה לא בכנסת? זה אפילו יותר מזה, כי הרי הורתה ולדתה של ועדת האיתור מלכתחילה היא בעצם להוות איזשהו יציר כלאיים בין מינוי ישיר של השר לבין איזשהו מכרז שבין הוא פתוח ובין הוא מתוך שירות
השירות הציבורי. המטרה פה הייתה באמת לאזן בין שני גורמי הלחץ הללו, ולבחור את המועמדים הכישרוניים, המקצועיים, ובעלי הכישורים הגבוהים ביותר. מה קורה? בסוף מגישים מועמדות, ומגישים מועמדות הרבה גם מהמגזר הפרטי, אבל בסוף מי שמגיע לישורת האחרונה זה רק מי שנמצא בתוך השירות הציבורי. מה קורה פה? אין לנו שום אפשרות לרענן את השורות, אין לנו שום אפשרות, אתה יודע מה יותר מזה? אין לנו שום אפשרות שמישהו, שיועץ משפטי, הוא אדם שהוציא חשבונית מימיו. שהוא יודע מה זה להתמודד מול נוסח הכנסה. אדם ששחה בשוחות של המגזר הפרטי, שיודע מה עובר האזרח הקטן, שיודע עם מה הוא מתמודד. יודע, מבין, לא רק שיודע. ואין שיודע, מבין, עבר, חווה, את אלה אנחנו רוצים בשירות הציבורי. אני יכול להגיד לכם, אני אומנם אדיוט גדול, ובאמת, הדל באלפי מנשה, אבל במקום שבו פוליטיקאים מלכתחילה, העין של שומרי הסף עליהם, שהם גנבים בפוטנציה, וצריך לשמור עליהם. ראינו, באים לחקור בן אדם, אומרים, בוא תביא חומרים. עוד אין חומרים, אין משהו. אז מה אתם רוצים? אז ברור שהמשחק הוא בתוך האקוסיסטם של השירות הציבורי, ואין שום סיכוי לרענן. אבל עדיין במשחק הזה, מי שמחליט זה יושב ראש הכנסת, שיכול להגיד, אני לא מתאים לארבע האלה. אבל צריך להתחיל כמו שאמרת. מצער מה, אני מקווה שהוא יעשה. לא, אבל צריך להתחיל. נבחרי הציבור, ממש כמו תשליך, ויתרו מעצמם את כל הסמכויות. העבירו את כל הסמכויות בהחלטה מודעת, בעיניים פקוחות, החליטו להעביר את הסמכויות לאותם גורמים כביכול בלתי תלויים. תנסו לחשוב על מה שהצגתי. יש נציג לרשות השופטת, יש נציג לדוקנים, אבל אין נציג לסיעה הגדולה בכנסת. לסיעה הגדולה בכנסת, הליכוד, אין נציג בוועדת הבחירה. הרי זה מצב אבסורדי, אבל אני בטוח שיושב ראש הכנסת... אני מאוד מקווה שיושב ראש הכנסת, אם הוא רואה אותנו, שומע אותנו, רואה ושומע. או מישהו יעביר לו, שזה פשוט בלתי לא הגיוני. אנחנו כל הזמן לחודים בתוך הצוות של השירות הציבורי. די לרענן, אנחנו, זה בלתי... אם רוצים להוכיח משילות, זה העניין, תעצור את הסיפור הזה. המפלגה שלך אמר, יא ברקן. נכון, ואנחנו רוצים... ועוד מה שיהיה ברקן, אני מבין שהנציב שואם דחה תלונה, כאילו, על עצם זה העובדה, בצורה נהדרת. מחייכת כבר, אתה מבין? ככה זה נראה פה, ככה זה נראה ככה. למה אני מחייכת? העיקר יש לי פה מספיק עורכי דין אם אני אסתבר פה, אתה. אני לא כדאי לך. אני אסביר לכם בדיוק למה אני מחייכת. כי אני יודעת שאני שואת פה בפוזיציה, אבל האמת, שואם צודק הפעם. אוקיי. אכן, למעשה מי שצריך לבוא אליו בטענות במקרה הזה, הגורם הדומיננטי, זה שר המשפטים. ולכן אם מישהו צריך לבוא אליו בטענות על הפרקטיקה הזאת של מינוי שופט בדלת האחורית, צריך לבוא אל שר המשפטים. בסיטואציה הנוכחית, נשיאת העליון, השופטת חיות, היא כרגע רק במצב של מסכימה, ולכן אפס, הפעם... קיצור, אין לי איך קוראים לזה. במקרה הזה הוא צודק. הנה, ניצחתן לי ביתי. נא לפנות לנבחרי הציבור, שוב, אני מחזק... מה בעניין של זילבר, איפה זה עומד? עניינים של זילבר. תראו, זאת שערוריה באמת בסדר גודל אחר לחלוטין ממה שראינו פה. הגברת זילבר, אנחנו הגשנו התנועה למשילות ודמוקרטיה, שיש לי את הזכות לעבוד איתה. הגשנו עתירה נגד התבטאויות באמת חמורות בצורה יוצאת מן הכלל ובצורה יוצאת דופן של גברת זילבר בנאום שלה מה-15 ל-11 במכון הישראלי לדמוקרטיה. שם היא משתלחת בנבחרי ציבור, משתלחת במדיניות הממשלה הנבחרת, וכמובן, אני לא יודעת אם אתם מודעים לזה, אבל החוק והדין והתקשיר אומרים בצורה מאוד מאוד ברורה של אדם בדרגתה של זילבר, היא לא יכולה להתבטא, היא לא יכולה לחצות את הקווים מהשירות הציבורי. מה התברר מתוך זה? ומה קרה? עוד באותו יום להגשת העתירה, השופט ג'ורג' קארה בעצם נתן לתשובה למדינה איקס זמן להגיב. האיקס זמן הזה הוא אפס חודש וחצי, שבזמן הזה הגברת זילבר כבר לא נמצאת בשירות המדינה. עכשיו, אז יום למחרת הגשנו בקשה לקיצור מועדים. אני שמחה לבשר לכם שהיום נקבלה החלטה, השופט אכן קיצר את המועדים. הוא הבין שהתכלית של הדין המשמעתי היא באמת להוות הרתעה, ושיהיה פה באמת, שהשירות הציבורי, שאנשים מהשירות הציבורי לא יחשבו שעכשיו אנחנו עומדים לסיים את הקדנציה, זהו נגמר. זה כאילו אווירת העסק, כן אווירת העסק. והוא נתן להם עד שבוע הבא להם. עצי משפט, הבעיה היא כאן, זה לא העניין הזה, הבעיה זה מי שיחליף את דינה זילבר, ושברור לכולם, כל מי שנמצא כאן מחר יודע כבר מי המחליף של דינה זילבר, אפילו שהוועדה תרם כונסה, אין שר נציג ממשלה, וברור מי יחליף. מה אנחנו יכולים לעשות במגזר הפרטי? מה אפשר לעשות? די, היה מכרז למשנה לפרקליט המדינה לאכיפה כלכלית, כולנו ידענו מי יזכה בו. היום כשמתברר מה עשתה המשנה לפרקליט המדינה לאכיפה כלכלית וכולי, אנחנו גם יודעים שאף אחד לא יעשה עם זה שום דבר. כי יש בני אלים, יש את הפטריקים, יש את מי שמותר להם לעשות הכל, הם המגזר הציבורי, ויש את כל השאר. ומי אשם?
רק, אתה יודע מי השם? נציגי הציבור שלנו. נכון. הם לא נלחמים בשבילנו. נכון. הם החליטו לתות את בפחד. השלטון. אז מה, לא. כל פחד, אני לא מפחד. אני קורא לזה דגיף. אני לא מפחד. אבל יש כאן פחד. אני יש כאן נורא. אבל הם ויתרו על זה. הם ויתרו על זה ביודעים. אז הקריאה הזה הנה קוראים, פעם אחר פעם, תתעוררו. זה בידיים של נבחרי הציבור. חושבים שאני משוגע. תודה רבה. תודה לכם. אנחנו, אתה יודע, יש, דיברת על חיסונים, קורונה, הלל ביטון רוזן ריין, היום את פרופסור גרוטו. בוא נראה. הנה. 73 ישראלים נפטרו מנגיף הקורונה בשבוע שחלף. 4,000 בני אדם חלו יותר מאשר החלימו באותה תקופת זמן. על פי הערכות מומחים שעד כה צדקו ברובן, בעוד כ-10 ימים לכל היותר נגיע לרף 2,500 נדבקים, ובעוד כ-3 שבועות נגיע לרף הכניסה לסגר כללי. אנחנו רואים שמה שקרה באירופה, עשו שם מגבלות לא מחמירות, לא סגרים גדולים, אלא צמצמו באמת מגבלות. ובהחלט הצליחו להוריד שם את התחלואה, חלק גדול ממדינות אירופה. עכשיו הן נכנסות עוד פעם כנראה לתקופה של הגבלות בגלל החגים הנוצריים שמתקרבים, אבל בסך הכל, בסופו של דבר, הצליחו שם בלי סגר מלא, ואני חושב שגם אצלנו זה משהו שהוא אפשרי. יחד עם הבשורות השליליות, יש גם חיוביות. במשרד הבריאות מקווים שתוך כ-3 חודשים נתחיל ליהנות מאפקט החיסונים. כל מה שמבקשים מהציבור כעת, זה איפוק וסבלנות. אני חושב שאנחנו צריכים להמשיך בנושא של השמירה מאוד על הדוקה על הכללים, במיוחד המניעת התקהלויות, וכמובן אותה מסכה מפורסמת שהיא באמת מקנה לנו חיסון. זה כמעט זהה לחיסון, או היעילות דומה לחיסון, אבל כמובן שאנחנו לא היינו רוצים להסתובב מסכות על הפנים כל חיינו, לכן עד שיבוא חיסון זה הפתרון, אבל חשוב מאוד שלא נצפה באשליות, גם החיסון ייקח זמן עד שהוא יתחיל להשפיע, צריך לזכור שמרגע שמתחסנים לוקח עוד שבועיים שלושה, לכן יש לנו כאן מרוץ בין החיסון לבין מניעת העלייה, כדי שלא נצטרך להיכנס לסגר נוסף. חשוב מאוד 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 להקפיד על ההנחיות. יחד עם השמחה על הגעת החיסונים, חלקים נרחבים בציבור הישראלי הצהירו שלא יסכימו להתחסן. האם משרד הבריאות יטיל עליהם הגבלות? תראה, סנקציות כמו חובת חיסון או כנסות כנראה שלא תהיינה, אבל מי שלא יתחסן, יכול להיות שלא יוכל לנסוע לחול, כי זה יהיה דרישה בינלאומית, לא רק של ישראל. זאת אומרת, כמו שהיום יש מדינות שדורשות בדיקות ואנשים צריכים להיבדק, אז יש מדינות שידרשו חיסונים, אולי גם אנחנו נדרוש למי שנכנס אלינו, יכול להיות שיהיה מגבלה בלהיכנס לכל מיני מקומות. גם בקרב צוותים רפואיים אין תמימות דעים לגבי החיסונים. פרופסור גרוטו השיב גם לגבם. יש מצב שבו אנשי צוות שלא מוכנים להתחסן או שלא מעוניינים, אז הם לא יכולים לעבוד במחלקות רגישות, יכול להיות שגם הפעם נשתמש בכלים דומים. צוות רפואי שלא יתחסן לקורונה, יכול להיות שכמו אלה שלא מתחסנים לשפעת או חיסונים אחרים, לא יכול לעבוד במחלקות רגישות. לא מעט מבחירי משרד הבריאות הודיעו על סיום תפקידם מאז פרוץ מגפת הקורונה. גם פרופסור גרוטו הצטרף אליהם בחודשים האחרונים, אולם עתה השהה את התפטרותו. בסופו של יום אני חושב שהדבר העיקרי זה שצריך קצת לרענן את השורות של משרד הבריאות ושל האנשים. אנחנו רואים את זה, אנשים באמת עבדו קשה מאוד, וגם חלקם גם נמצאים בכל מיני קונספציות. עדיף שיבוא דם חדש, זה מצד אחד. מצד שני, באמת הגעתי להישגים רבים בתפקיד שלי במשרד הבריאות, ואני מרגיש ככה שבתקופה שאני אעזוב אנחנו כבר נהיה במצב הרבה יותר טוב, שאני יכול להפקיד את המשך המערכה בכלל של מערכת הבריאות ושל הקורונה בפרט בידיים טובות אחרות. בספטמבר האחרון, כאשר ראיינו את גרוטו, הוא היה נחרץ באשר להישארותו בתפקיד, וחודש לאחר מכן הוא הודיע להתפטרותו. האם גרוטו בסופו של דבר יישאר בתפקיד ויבטל אותה? ספק רב, אך הסיבה היא כנראה חיובית. הנחת העבודה שלי, וזה לא חדש, זה אנחנו לקראת אביב, באמת נגיע לאיזשהו שלב שבו יהיה לנו קצת רגיעה בעניין הזה של הקורונה, יהיה כלים יותר טובים להתמודדות, ולכן אני מעריך שזה לא יקרה. אוי, אני רוצה לראות אותך מקבל חיסון, אוי. אוי, אתה לא תראה, אני אצלם אותך. כמה שאתה לא תראה. אני נרדוף עליך עם מחט כזאת. טוב, אתה זוכר שסיפרת לנו איך בקורס עזרה ראשונה בצהל, מלמדים באמצעות משל השומרוני הטוב מהברית החדשה? אז מסתבר שיש עדיין לימודים בתוך הצבא שקשורים. שזה נמשך. שזה נמשך. למרות ההבטחות. בואו נראה. בשבועות האחרונים חשפנו כאן בסיפור המרכזי, כי חיילים וחיילות בעיר הבדים
נחשפים לתכנים נוצריים במערך מגל, המכשיר טירוני 0-2, לתפקידים עורפיים בצהל. לדוגמה, קצינים במערך ההסברה העבירו את התכנים הנוצריים הכוללים הקראת קטעים מהברית החדשה ושבחים לישו במסגרת קורס עזרה ראשונה. דובר צהל מהר להודיע שהתכנים מוסרו ולא ילמדו במסגרת הקורס, אלא שהיום הגיע לידינו עדות של חייל נוסף המעיד, כי נחשף לתכנים הללו. אנחנו עשינו טירונות 0-2 של מגל, טירונות אורפית, ונדהמנו לראות בקורס עזרה ראשונה שהקצינה הביאה לנו משל מהברית החדשה, שנקרא משל השומרוני הטוב, שנספר על אדם שנפצע בדרך, ולידו עוברים כהן ולוי, כביכול הדמות של היהודים, שהם הרעים, שלא עוצרים כדי לעזור, ופתאום בהמשך מגיע אדם שומרוני שמטפל בו, והציגו את הנצרות באור חיובי ואת היהדות באור שלילי. היינו פשוט בשוק שזה מה שמציגים במבוא לקורס עזרה ראשונה בצהל, אנחנו חיילים חדשים, ואני לא מבין למה זה עדיין נמשך. מדובר צהל נמסר בתגובה, ככלל לא קיים איסור בצהל לשימוש בתכנים אוניברסליים ממקורות שונים, צהל מכבד את כל בני הדתות. צריך לומר שהתמונה לאיסטורציה לא קשורה לדובר, אתה הקלטת, אתה הבאת את הקורס. כן, החייל הזה, ואני יכול לומר לך שתשוחחנו עם שני חיילים, שניהם שעברו את הקורס הזה ממש בשבוע שעבר, שזה אחרי שצהל כבר הבטיח לנו שאין ולא יהיה. הם מביאים פה שינוי, הם מביאים פה, ראית מה הם אומרים? לא, אנחנו מביאים תכנים אוניברסליים. אנחנו אומרים להם... לא, אבל בוא תראה מה הם אומרים לנו מאחורי הקלעים. מה הם מספרים לנו? הם אומרים, תשמע, בוא נגיד את האמת, כך אומרים לנו גורמים בדובר צהל. המפקד לא ידע, הוריד את החומר כבר לפני שלושה שבועות. ועכשיו אני שואל אותך. הרי אמרו לנו כאן, לפני שבועיים, שלושה, שחשפנו את זה, שכבר שלוש שנים זה לא קיים. אז איך אדון צהל, המפקד הוריד את זה לפני שלושה שבועות, אם זה לא קיים שלוש שנים? למה אתם משקרים אותנו שלוש פעמים? אגב, אני מעדיף. צהל, למה? אני מעדיף שיבואו, אין לי בעיה, הרי אני אדם פתוח וליברלי, והייתם באים ואומרים, שמע, אנחנו רוצים להבהיר באמת את מה שהם אמרו פה, אוניברסלי וכו', אז הייתי אומר, אני לא מסכים, אבל זה טיעון, אפשר להתפתח. אבל זה לא טיעון, כשאומרים שכהן ולוי לא עושים את העבודה, רק ישו והשומרוני הטוב, אם אתם עושים את העבודה. לא, יותר מזה, זה לא הגיוני שאתם אומרים קודם, זה לא קיים, אחר כך מתברר זה קיים, למה להסתבך בבלופים המכוערים האלה, שלא מכבדים אתכם. אתם רוצים לבוא להתווכח, אז בואו להתווכח. בואו נשים ועדת חוץ וביטחון, תחליט, כי בכל זאת, מה יש בצבא, איזה תכנים מותר, איזה תכנים, אם תחליטו שמותר להכניס ברית חדשה לצהל, מצידי תכניסו גם את הקמה סוטרה. עכשיו, אתה רוצה טיפ קטן? אבל אל תשקרו. כל זה החל איפה? אצל אייזנקוט. טוב. אמרתם ימין, קיבלתם ישו. אמא של, תקשיב לי טוב, גדי אייזנקוט בא מבית, בבית מסורתי. נכון, יש לו במשפחה גם חרדלים אפילו. בסדר. אבל זה לא קשור, זו הייתה הנוצה איתה. אני אתווכח לך פה. אצלו הורידו הכי הרבה סקנים. אני לא חושב, אני לא... אצלו הורידו הכי הרבה סקנים לחיילים. אני לא חושב ש... אתה יודע, לא, אני מאחרוני מעריצים של גנרלים, אבל אני לא חושב שזה ברזולוציה כזאת. אתה יודע, אגב, מי זה החייל הזה שהוא עיין? ששמענו אותו מדבר? סיים, הוא סיים תירונות עכשיו, והאיש הזה הגיע ממכינה ישיבה, מישיבה, אני לא אגיד רק איזה שצהל לא יתחיל לעשות את החיפושים, אבל מישיבה, הוא בא מישיבה, מתחנך על ערכי היהדות, והוא מקבל בצבא הגנה לישראל את ישו. ועכשיו, למשהו אחר, גם קשור, קשור לצבא. כן. שלום למוטי קסטל, כתב ערוץ 20. אהלן, ערב טוב. ערב טוב. שמעו סיפור מדהים. כן. המשרד לנושאים אסטרטגיים, שאמון... הוא עשר. מי השר? מיכאל ביטון מכחול לבן. המשרד שאמון על המאבק נגד הדלגיטימציה למדינת ישראל, ממומן במיליוני שקלים על ידי הממשלה, משתף פעולה ובדף הסברה שלו באנגלית, עם לא פחות ולא יותר, ארגון רופאים לזכויות אדם, שזה גוף שבין היתר מתמחה בדלגיטימציה וחרמות על ישראל. הם משתפים שם פוסט של רופאים שביקרו בעזה ומראים את הנתונים, תראו, לעולם, רופאים לזכויות אדם, מה הם עושים בעזה? מנכ״ל, רופאים לזכויות אדם... רגע, לגבי הטענה הראשונה, כי אנחנו צריכים לדייק פה, רופאים לזכויות אדם תומכים ב-BDS? רופאים לזכויות אדם זה גוף שמאל קיצוני, אני יודע, שממומן ומיליוני. אבל אתה משוכנע, לא, אני אומר כאילו, כן. בדף שלהם, תיכנס לדף העמותה עצמו, אתה תראה נגד הכיבוש, הם כותבים זה ש... זה נכון, אבל אנחנו, לא, אנחנו יודעים בוודאות... לא, אבל זה גוף שמקדם ופועל. ברור, פועל נגד הכיבוש. לדלגיטימציה למדינת ישראל, בעבר הם גם, אם אני לא טועה,
נתנו דיווחים לדוח גולדסטון, השמיץ את מדינת ישראל. מי שמתנהל בין... זה ברור שזה ארגון שמאל. אבל אני מסתכל מהעניין שלכם. עכשיו, המשרד לנושאים אסטרטגיים, בדף ההסברה שלו באנגלית, בעצם נותן לגיטימציה לגוף שפועל לדה-לגיטימציה למדינת ישראל. מנכ״ל רופאים לזכויות אדם, מצייץ את הציוץ הזה, הוא מראה בעצם את הדף הזה בחשבון הטוויטר שלו, והוא כותב, תראו, הוא בדיוק ער לנושא הזה, והוא אומר, המשרד משתף אותנו. רונן מנליס, שהוא מנכ״ל המשרד לנושאים אסטרטגיים, היה דובר צה"ל לשעבר, עונה לו, אנחנו לא מכירים שהארגון שלכם הוא מוכר כאנטי-ישראלי, ובכלל במשרד שלנו אנחנו לא עוסקים בארגונים ישראלים שפועלים נגד דה-לגיטימציה וכדומה. שלחתי שאילתה למשרד לנושאים אסטרטגיים, זה דבר מדהים. כן. המשרד הזה פועל נגד חרמות בחוץ לארץ. אגב, גם ברופאים לזכויות אדם צוחקים על המשרד לעניינים אסטרטגיים שפתאום משתמשים בהם. כן, כן. גם הם לא מבינים את זה. זה מה שאני אומר, בציוט עצמו הוא אומר את זה. ורונן מנליס עונה לו, אנחנו נשמח לסייע ולהביא את הפעילות שלכם ככל שאני יכול. תנו לי, אנחנו נשתמש בכם. כן. וקבע איתו גם פגישה בקרוב. אני שלחתי שאילתה למשרד לנושאים אסטרטגיים, וככה הם אומרים לי. המשרד לנושאים אסטרטגיים מוביל את המערכה הממשלתית כנגד הדה-לגיטימציה למדינת ישראל, במקביל לקידום צעדים שיחזקו את הלגיטימציה שלה. המשרד אינו עוסק בהגדרתם של ארגונים או גורמים ישראלים כגורמי דה-לגיטימציה או ככאלה הפועלים כנגד מדינת ישראל. נמשיך לשקף השיח חיובית של מדינת ישראל ושל ישראלים כחלק בלתי נפרד ממאמצי המשרד. במילים אחרות, המשרד שפועל נגד חרמות למדינת ישראל, עסוק רק בחוץ, הארגונים שבתוך הבית פועלים לדה-לגיטימציה למדינת ישראל, לא עוסק בהם בכלל. עכשיו תרשה לי עוד משפט, בהמשך למה שסיימנו באייטם הקודם. מנליס, בית היוצר של אייזנקוט. הכל מתחבר, מה לעשות? הכל מתחבר, זה גם פעולות שעשו בצבא, כל מיני עניינים אחרים, אתה יודע. מסורת ישראל אצלם נעלמה, חיילים דתיים אצלם חטפו בראש. זה היה נראה הכל אחרת. מה לעשות, אני מסקר את זה כל כך קבוע, ואני מכיר את הפעילות גם של מנליס, גם של אייזנקוט, וגם מי שהלך למשטרה הצבאית והיה ראש אכ"ז, הכל כזה אג'נדה, אג'נדה, אג'נדה. ויסלחו לי גם ברדוגו שאמר שהוא אייזנקוט מעדיף ימין, אולי מעדיף ימין כדי להיבחר, אבל הוא שמאל נטו. מוטי קסטל, תודה רבה. כן, אנחנו... אבל נשמח לראיין אותו, כי בלי שום קשר. כולם. נדיה אייזנקוט יבוא להתראיין ומכבד. קדימה, מחר, מכבד. בשמחה רבה. נצא להפסקת פרסומות ומיד נשוב. הסיפור המרכזי, חזרנו עם האתגרים הביטחוניים בשומרון. בואו נראה את הכתבה של קובי פינקלר. ממרומי רמת גלעד נראה ציר 55 המחבר בין השומרון לשרון שלב ורגוע. אבל מתחת לפני השטח מסתתרת מציאות אחרת שאימה מתמודדים בצבא. תאונות דרכים בשל הנסיעה הפראית של הפלסטינאים, יידוי אבנים ובקבוקי תבערה בגזרת אזון, עקירת מצלמות וניסיונות ללמוד את השטח כדי לבצע את הפיגוע הבודד. מפקד גדוד 71 בשריון, סגן אלוף עידן ניר, שעכשיו תופס את הגזרה, מסכם תקופה ומסביר מהו הסוד להצלחה של גדוד שריון בתוך אזור כמו יהודה ושומרון. לוחם זה לוחם. אתה עובד יותר ממוקד לפי הערכת מצב, מבין את האיומים, ואל מולה נותן מענה מבצעי בשטח שהוא עולם, שהוא פרקטי, ושהוא בסוף בסוף גם נותן תפוקות. אפשר גם להסתכל כאן על הגזרה בסוף של דבר, במהלך 5 חודשים, הישובים כאן מוגנים, הציר שקט באופן יחסית, זאת אומרת מה שהיה בעבר כאן. בסוף של דבר החבר'ה כאן עושים עבודה מעולה, הם מגנים, על אף שהם שריונרים וזה לא משנה, הם לוחמים לכל דבר ועניין. צריך גם לומר שיש לי פלוגה מסייעת בתוך גדוד שריון, שהיא פלוגה אחרת לכל דבר ועניין, וגם היא תורמת כאן בהגנה בצורה מאוד מאוד טובה ואיכותית. אתה עובד יותר ממוקד ונותן מענה בשטח שנותן תפוקות. הציר שקט לעומת העבר. חיילי השריון הם לוחמים לכל דבר. כאן לא היו מפגעים בודדים. צריך להבין שמפגע בודד זה מעבר מ-0 ל-100. אתה צריך לדעת זאת. המפגע הבודד מחפש תורפות. כל עוד אתה עובד חזק, כל עוד הנראות שלך טובה, עם אפוד, חגור, לבוש מסודר והנשק דרוך ומוכן, הוא לא יפגע בך. וזה סוד ההצלחה. בחמשת החודשים האחרונים, ברוך השם, לא היה אף אירוע בגזרת אפרים. אבל מה שאני מטריד יותר מכל כך נראה את המגד, הוא נושא תאונות הדרכים בין רכבים פלסטינאים לבין רכבים ישראלים, דבר שיכול באחת להפוך לימוד כולל. כשאנו עומדים מעל הכפר אזום,
כפר שהוציא המון פיגועים מתוכו, מספר לנו סגן אלוף ניר על אירוע אחד מכונן, כזה שיכול היה באחת להפוך לחבית נפץ. בא בעקבות תאונה שנגרמה בשל פלסטיני תושב אזון, נהרגו מספר בני משפחה לאחר פגיעת אוטובוס ישראלי. זירה שהייתה יכולה להיות בהחלט אחרת. כמות הפלסטינאים שיוצאים לאזון הייתה גבוהה מאוד, במטרה לקיים מיני הפסד או משהו יותר מזה. הכוחות, הגדוד בשטח עבד בצורה מאוד מאוד יעילה ומבצעית. בעצם הצלחנו לבודד באמצעות שני מעגלים, מעגל חיצוני את הכפר ולדחוק את כל התושבים פנים החזרה, ומעגל פנימי שימנע או פיגוע נקם באוטובוס הישראלי, או לכדי ביצוע של ירי מנגד. בסופו של דבר האירוע הסתיים מוכל, שפינו את הפצועים, טיפלו ברכבים, לא היה הפסד, לא הייתה איזושהי פעילות עוינת מצד הפלסטינאים מהזון, וזה תוך כדי שיתוף פעולה עם גורמים אזרחיים גם של מד"א, מחבש וכדומה, ואפשר אפילו לומר גורמים אזרחיים של השטוף הפלסטינאי שבא כאן גם פה לסייע, והעסק הזה במקום להתלקח להיות אירוע מהותי, אוכל להסתיים בצורה מצוינת. הכוחות עבדו בשטח בצורה מבצעית. הצלחנו לבודד את הגזרה או מפיגוע נקם באוטובוס ישראלי או ירי לאחר ש 600 פלסטינאים, תושבי אזון, יצאו לשטח ונלפו בחזרה. פעולה נכונה ומהירה הרגיעה את השטח. ובחזרה ללחימה בטרור. באישון לילה בסוף השבוע שעבר, יצאו לחומי הגדוד עם צבע של היחידה ללחומה בטרור, מבצע לאיתור אמצעי לחימה בכפר. הנשקים הוחרמו, היעד נעצר, ועוד פיגוע נמנע, אפילו מבלי שידענו. בשבוע הבא הם יעלו לאימון חורף ברמת הגולן, ושם יכינו עצמם למה שהם יודעים לעשות הכי טוב, לוחמת שריון. אין כמו כוחותינו, אין כמו כוחותינו. ועכשיו אני רוצה להראות לך משהו שבעיניי הוא מופלא, הוא מופת, הוא מדהים. שים לב למודעה הבאה, בבקשה. אם כן, אתיקה עיתונאית, מהי ומה היא מקומה, זה יהיה מפגש ראשון בנושא, והשתתפו בעורך דין דוקטור יסגב נקדימון, השופטת דליה דורנר, שאגב קיבלה את, את אמת לשעתה בזמנו, ומומחית האתיקה הבינלאומית, האישה שכשאתה חושב על האתיקה, ישר אתה חושב השם עליה, כבר, השם הראשון שקופץ. העיתונאית הדס שטייף. עכשיו, זה קורה במדינה, זה אותו, זה הדבר שמתאים, למה שאמרנו על שלטון, על הדיפ סטייט, ועל איך שהם מתנהלים פה דברים. לכל הפתיח שלך זה מתחבר. ועל סגלוביץ' שנמצא ברשימה של עד המפתח, והכל מתחבר, וכל הדבר הזה ביחד, מעיד שחברים, אנחנו נמצאים ברגע עגום מאוד, עגום מאוד, בהיסטוריה של, של מדינת ישראל, של מערכת המשפט במדינת ישראל, של מערכת אכיפת החוק, ושל העיתונות הישראלית, בחיית רבת. זאת תדבר על אתיקה? זאת תדבר על אתיקה? טוב, בוא נרגיע אותך קצת. אני רגוע, אני סתם עושה. חנוכה שלנו, של ערוץ 20, מיד אחרינו, הולך להיות תענוג. אראל, תודה רבה, חג שמח. תודה, בועז. נרס הביתה, נדליק נר. חנוכה שמח, לך לאכול סופגניה, סתם. אחרינו, מופע לייב, תהנו.